שלי. אני רוצה לספר לכם על הבעל שלי. לא שומעים. אני רוצה לספר לכם על הבעל שלי. כן, יש לי בעל. וזה לא היה קל. זה היה קשה מאוד. שנים הסתובבתי בשוק הזה של האופנועים פנויות. רק דוגמה. פעם נפגשתי עם בחור ששמעתי אותו מציג את עצמו ברדיו. אתם קולטים? ברדיו? היה לו קול רדיופוני. וחבל על הזמן. והוא תיאר את עצמו כשילוב של חיים יבין וריצ'רד גיר. מה רע? התרגשתי. התקשרתי ונפגשתי איתו. ראיתי אותו. הוא לא שיקר. הוא היה שילוב של פועדו וגל. אח שלי במאה הקודמת, לפני שהיו ניידים, הייתה קובעת עם בחור בבית קפה. היא הייתה בודקת טוב טוב איך הוא נראה, מה הוא ילבש, איך היא תזהה אותו, ואז היא הייתה מסיסה והיא הייתה עורבת. אם הוא לא היה נראה לה, היא פשוט לא הייתה מגיעה לפגישה. אני בחיים לא הייתי מעיזה לעשות דבר כזה. אני הייתי יושבת כל הערב וסובלת. למה? אני קולניה, וקולניות נולדו בשביל לסבול, כן. אבל בסופו של דבר, אחרי שחיפשתי ומיינתי וסיננתי ובדקתי, הצלחתי סוף כל סוף להגשים את החלום של אמא שלי והתחתנתי עם הראשון שהציע. הוא לא ידע מה מחכה לו, כי בבית שלי, הפולני, בתור ילדה, הכי חשוב היה שאני אתחתן. זה לא היה חשוב, מקצוע, אז תעבדי במה שיהיה. וזה לא היה חשוב ללמוד, את לא רוצה ללמוד. העיקר היה להתחתן, ולא חשוב לי. העיקר שיהיה עשיר. טוב, עשיר הוא לא, אבל אמא שלי לא מאוכזבת, כי הוא מהנדס, יש לו פוטנציאל. ואיך בכל זאת הכרתי את הבעל שלי? זה היה בשיחת טלפון, זה נשמע ככה. מה אתה עושה? משהו באלקטרוניקה, אני בצבא. ואיפה אתה גר? בבת ים עם ההורים. תגיד, אני בת 28, וכמה אתה? אני בת 28? אני בת 27. איך אתה נראה? בינוני. למה בכלל הלכתי לפגישה? כי באותו זמן יצאתי עם בחור גרוש, שהילדים היו אצלו, אני לא עניינתי אותו. הוא עניין אותי, אמרתי, הראשון שמתקשר, והוא פנוי, ורווח, ובלי ילדים אני יוצאת. בכלל הוא לא מצחן בעיניי הבעל שלי לעתיד הזה. אבל הבטחתי לעצמי, ואני פולניה. פולניות נולדו לסבול. אז יצאתי לפגישה בלי ציפיות. איך שנכנסתי לאוטו, הוא מצחן בעיניי, הוא נראה טוב. שכחתי פה קטע, לא נורא. עד סוף הרחוב נודע לי שהוא מהנדס, והוא עתודאי, אז נרגעתי לי, בסבבה. בעצם לא אני נרגעתי, אלא האמא הפולניה שלי שיושבת לי פה בראש, היא נרגעה. אבל הוא באמת לא הבין למה הוא נכנס. מה מחכה לו? מה מחכה לו? הוא לא הבין מה מחכה לו, אבל הוא התחיל לקלוט. כבר בדרך לחופה צרחתי עליו. ירד מבול. ביום שהתחתנו ירד מבול. אחרי שעות של התסרוקת והפן והאיפור אנחנו נוסעים, מגיעים לאולם. אני מחכה שהג'נטלמן מהסרטים יבוא, להביא את הדלת עם המטריה, תיקח אותי. והוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, נו, רוצי, יאללה אישי. אני מסתכלת עליו ואני חושבת לעצמי, איזה זוג בהיסטוריה התגרש לפני החופה? אגב, עד היום זה מרגיז אותי. למה? כי אני פולניה. פולניות נולדו בשביל לסבול. לא נגמר. אבל באמת, אני מאוד
שמחה עם הבעל הזה, אני מעריכה אותו, אני מפנקת אותו, אני מטפלת בו, אני משקיעה בו, אני מכינה לו במיוחד דברים שהוא אוהב. למשל, הוא מגיע בערב, פותח את המקרר, מוציא את המילקי. אני אומרת לו, לא את המילקי. המילקי בשביל ארץ, תחזיר. תחזיר את המילקי. מוציא את הגודי גודי. אני אומרת לו, לא את הגודי גודי. הגודי גודי של יעל. אתה יודע מה? קח את הבאדי, אף אחד לא אוכל. אבל לא רק שאני מפנקת אותו, גם הוא מפנק אותי, זה הדדי. למשל, ערב אחד אנחנו יושבים לנו ככה בסבבה בסלון, רואים טלוויזיה, אז הוא מתחיל, בוטק, בא לך להכין לי כוס תה? בטח חבל לי להכין לך כוס תה. אני אכין לך כוס תה ואתה תחתוך לי אבטיח. יודעת מה ההבדל, אני אכין לי לבד את זה. אם אתה כבר קם, אז תחתוך לי אבטיח. את יודעת מה? לא קם, אני מוותר, אני לא אשתה. תחתוך לי אבטיח. סך הכל, הבעל שלי זה יסמן. הוא עושה כל מה שאני מבקשת ממנו. וגם זה מעצבן אותי. למה? כי הוא עושה את זה מתי שהוא מחליט. אני רוצה עכשיו. ואצלו זה יכול לקחת שעתיים, זה יכול לקחת שבועיים, ואולי רק אם אני אחזור על זה 200 פעם, ואחר כך הוא קורא לי חופרת. בטח שאני אחפור. למה שאני אסבול לבד? ואני פולניה. ונולדנו לסבול, אבל לא לבד. בשביל זה אנחנו מתחתנות.